וזהו כבר שידוך של קבע ביתר ירושלים והמקום הראשון. ודרך אגב, במהלך העונה הזו מודיע אורי מלמיליאן על פרישתו מכדורגל. ואולי זה הזמן לתזכורת קצרה, ממש על קצה המזלג, לימים היפים של אורי מלמיליאן, האליפות הראשונה של ביתר ירושלים, 1987. מיד כאשר תפתח התמונה שלנו קצת, נוכל לראות שבתוך החומה נמצא גם שחקן ירושלמי, וזה ואנדר מולן. כמו שאתם רואים, מנסה לפלס דרך לכדור בצד ימין, מלמיליאן בפנים! כן, את זה הוא יודע לעשות! אלן יוחנה! השלב שלו, העונה, שווה למספר שהוא נושא על גבו. הכדור של סמי מלכה. אליוחנה שם עם אילוז שלא ירפא ממנו במשך כל המשחק. עכשיו הזדמנות לוואנדר מולן, קיים! תור קשטן לקח אז אליפות ראשונה. ראשונה. המצטיינים במשחק האימון הזה. היום אחר הצהריים שוחח עם רמי וייץ על החזרה למדים הלאומיים. אלי, ערכת אתמול הופעת בכורה בנבחרת לראשונה מזה כמעט 3 שנים. איך הרגשה? הרגשה היא טובה מאוד, הרגשה היא טובה מאוד. קודם כל בגלל שזה נבחרת ישראל, למרות שלפני 3 שנים כשקרה המקרה במשחק נגד רוסיה אמרתי שבנבחרת ישראל יותר אני לא אשחק, אבל זה היה בשעת כעס. הרגשה היא טובה מאוד, מה גם שזה רק מעיד על השיפור ביכולת ועל הערכה על היכולת שלך. בגלל זה אתה מקבל זימון לנבחרת. איך אתה רואה את המשך הדרך של הנבחרת בטורניר הקדם עולמי? אתה כשחקן ששחקת 4 שנים באירופה, היריבות שלנו אירופיות, עכשיו אתה חלק מהעניין. איך אתה רואה את המשך הדרך? ותתייחס קודם כל למשחק הקרוב נגד צרפת. כמובן שאני לפני המשחקים אמרתי שהסיכויים שלנו לא גדולים במשחקים הקדם גביע עולמי, בגלל שהצטרפנו לבית אירופאי ובית מאוד קשה. אבל זה כדורגל, כולם השתמשו במילה שכר לימוד, וזה נכון מאוד, כי סך הכל אנחנו מפגרים מבחינת הכדורגל אחרי אירופה, בטח אחרי המעצמות כמו שוודיה, צרפת ובולגריה. אבל זה טוב, אנחנו לומדים, אנחנו משתפרים. אני חושב אפילו על אף ההפסדים במשחקים האחרונים צריך להמשיך להתייחס בשיא הרצינות למשחקים הבאים. מחכה לנו משחק מאוד קשה נגד צרפת, שהיא נחשבת אחת מהמעצמות הכדורגל באירופה. אני מקווה שנוציא תוצאה טובה, למרות שהסיכויים לכך הם לא גדולים, אבל בכדורגל המשחקים מתחילים ב-0-0, למרות שזה קלישאה, וזה יכול להיות, אנחנו יכולים פשוט להתמודד איתם שווה בשווה, בטח בבית, ואני מקווה שזה מה שיקרה נגד צרפת. אמרת תוצאה טובה נגד צרפת, למה אתה מתכוון תוצאה טובה ואיך אפשר להשיג מבחינה טקטית? תראה, אני שחקן ובטח אני לא אתחיל לתת הוראות למאמן איזה טקטיקה לנקוט ומה לעשות כדי שהנבחרת תנצח. הנבחרת צריכה לשחק מוטיבציה גדולה. אני חושב שהכבוד של שחקני הנבחרת, אני חושב, מוטל פה על כף המאזניים, מה שנקרא. כי 3 הפסדים בבית, 2 בבית ו1 בחוץ, זה לא הולך ברגל, אף אחד לא אוהב להיות מבוקר כל כך בתקשורת ומבוקר כל כך על ידי אנשי מקצוע. אני חושב שזה מה שצריך לעמוד לנגד עיני השחקנים, זה לבוא למשחק הזה, להשתדל לתת את המקסימום, להתמודד איתם אם לא ביכולת הכדורגל, במוטיבציה, במלחמה, באמביציה גדולה מאוד, וזה יכול לחפות אולי קצת על היכולת הטכנית שלנו לעומתם. ולנסות אותי תוצאה טובה, ותוצאה טובה זה תיקו ומעלה. ביתר ירושלים בשבת כמובילת הטבלה למשחק החוץ נגד הפועל חיפה. ביתר ירושלים מול הפועל חיפה הוא המשחק המרכזי של מחזור המשחקים בשבת. הפועל חיפה יצא מן המשבר שהייתה נתונה בו, וביתר ירושלים כבר לא צריכה להוכיח שהמקום הראשון אינו מקרי. רמי וייץ שאל היום כמה משחקני מובילת הטבלה על הצפוי בשבת. איך אתה משווה את מצבה של ביתר היום בעיצומה של העונה, בראש הטבלה, לבין המצבים שהיו לביתר בשנים האחרות, כמו שנת האליפות או כמו השנים האחרות, המאבק על האליפות עם מכבי חיפה וכו'.
אני חושב שהמצב דומה אם נשווה את העונה הזאת לעונה שלקחנו אליפות. כי גם בעונה שלקחנו אליפות היה לנו קדר טוב וספסל טוב. וגם השנה יש לנו קדר טוב ויש מלחמה רצינית על ההרכב. כל שחקן יודע שאם הוא קצת מזייף אז הוא לא ימצא את עצמו במקום. ואני מאמין ש... לא יודע, דיברנו בינינו השחקנים עוד לפני שבוע שעבר הרבה זמן ועוד אנחנו במקום הראשון. ואם נאמין בעצמנו, אני חושב שאפשר לעשות את זה השנה. לפחות מקום ראשון שני השנה. כי אפשר לעשות את זה. אם אנחנו במשך כל כך הרבה מחזורים מקום ראשון, אז צריך עוד קצת להאמין, ואני מאמין שבסופו של דבר נגיע לזה. וכאחד השחקנים הוותיקים והמנוסים, איזה עצה היית נותן עכשיו לשחקנים הצעירים שלך כאשר נכנסים לשלב המכריע במאבק על האליפות? הייתי אומר שקודם כל לא יאבדו פרופורציות וישמרו על עצמם והתכוננו כמו שהם התכוננו עד היום לכל משחק, גם מבחינת חיים ספורטיביים, ושיאמינו בעצמם כי הם שחקנים די טובים והם יעשו התקדמות רצינית השנה. בביתר ירושלים מתחילת העונה אתה יותר על הספסל, איך הרגשה לשחק בקבוצה כזאת כאשר אתה בעצם נכנס רוב הזמן כמחליף? תראה, האמת היא שלא הרגשה הכי נעימה להיות בספסל וכל שחקן שואף להיות בהרכב, אבל בשלב זה אני מסתפק בזה ואני מאמין שעם הזמן אני אשתלב גם בהרכב. יש משהו בהפועל חיפה שממנו אתה חושש בשבת? מה החלק החזק בהפועל חיפה שממנו ביתר צריכה לחשוש? תראה, מהפועל חיפה אני לא אגיד שאני חושש, אני אגיד שהם קבוצה טובה, יש להם שחקנים טובים, אבל שוב, ביתר היא קבוצה שרצה, ואני מקווה שננצח. שחקני ביתר ירושלים היום באימון. במחזור המקביל, בסיבוב הקודם, ניצחה ביתר ירושלים את הפורשים לפתוח את הסיפור על ביתר ירושלים במשחק השבת, בהזכור שמותיהם של אביטל, שרבית, מייקה, עוזרי, מינץ, שירזי, אלמקייס ומזרחי. לא, אין אלה שחקני ביתר ירושלים, אלא שורת זמרים וזמרת. שיצאו לרבוש את אוזנם וכיסם של רבבות אוהדי ביתר ירושלים, אלופת המדינה הטריה בכדורגל. כתבתו של משה גרטל. את סיפור האליפות של ביתר כיסתה מחלקת הספורט של הטלוויזיה הישראלית מכמה כיוונים שונים, אבל בנקודה אחת לא נגענו, והיא השירים הרבים שיצאו לשוק בעקבות הזכייה של ביתר. כל אחד טוען שלי הוא שיר האליפות, מעין מיני אירוויזיון, או אם תרצו מיני ביתריון. אם תרצו, מהו שיר האליפות? האם יש בכלל שיר אליפות רשמי לביתר ירושלים? ירושלים האלופה, כל שבת משאללה, שירו שירו לאלופה, כל שבת משאללה, ירושלים של ביתר. שמונה זמרים וזמרת יצאו בשירי הלל לאליפות השנייה של ביתר ירושלים. לא את כולם נראה, אבל את כולם נשמע. טכנאי קול, מכונאי, תושב קריית שמונה, מוכר פלאפל וזמרת המתמחה בשירי אליפות בגביה. שיר אליפות לביתר? כל השירים האלה הם המצאות פיראטיות. שום דבר שביתר ירושלים עשה את הגושפנקה באופן רשמי, עד כמה שאני יודע, אין. אני חושב שאם היה שיר אחד מיוחד במינו, אז הוא היה נקלט כשיר האליפות. אני חושב שכל השירים הם באותו רמה, וככה מתייחסים אליהם. אתה לא מכיר אותם? אני לא מכיר אותם. ובחגיגה הזו הדעות היו חלוקות. למי שיר האליפות? אני חושב שיש יותר מדי שירי אליפות, חוץ מאשר
אני ואהובה שעשינו שיר, אני שמעתי עוד שירים רבים נוספים שנכתבו על ביתר, מכל מיני זמרים. כל שיר מוסיף לפסטיבל. כמו שאמרנו, ביתר זה אימפריה וזה פסטיבל אחד גדול. וזה עוד שיר אחד בתוך הפסטיבל הזה. כל אחד והשיר שלו, כל אחד איך שהוא החליט. אין שיר אחד? יש הרבה זמרים במדינה. אלוהים חילק חמש אצבעות לכולם, לא רק לאחד. התחלנו את סיפור האליפות בשאלה האם יש שיר אליפות רשמי או אחר, ויצאנו מבולבלים משמונה שירים, משמות הזמרים ומהדמיון במילים ובמנגינות. דווקא אלה שהוציאו את השירים אלה אוהדי ביתר, אני מכיר אותם אישית, אוהדי ביתר שרופים, לא מהיום. סך הכל כל אחד חושב שבאמת זה השיר שלו, אבל... יש לנו את החצוצרן של ביתר, שזה אני, והחצוצרה עושה את העבודה, והשחקנים רצים לפי החצוצרה, וככה באים הגולים. נו, ואתם החלטתם? מצאתם שיר אליפות לביתר? אתה יודע מה גרטל שיעשו מקלה?